שבנות יקבלו את הזוליים ושהוא עושה אותכם כמה דברים, הוא עושה לכם כמה דברים וזה חמפלוק שהוא יהיה מפורסם ביותר. אז תחשבו על זה, הוא רוצה להיות מפורסם. אז עכשיו תקבלו אותו במישהו ככה, נשאר לראות. די בוא, אז הוא לא אני מרקקי, אני מרששו, שזה יערפתי. זה מרק בניה. טוב שאני, בוא תקשיבי. זהו, אז אני מעתיק היום את הסרטון. שנייה, נשאל אותו אם הוא רוצה או שהוא לא רוצה. הוא יהיה מפורסם, זה ברור. לא יודע, זה עובד. אז שנייה, אני חושבת את המסכימה. זה לא שוב. זה המסכימה, אתה מתארנט. אז בוא נבדוק אם גם מבין. אז אני מחבר בינתיים את ככה, שאותו כלום. טוב, נו, תכתבי. מה טוב? אני מרקקי. זה יותר קרה. אני מרקקי, אני סומך בקרח, אני מרקקי. אני מר ששוליים, סמך בקרח, אני מר ששולי. אני מר פיפי, אני סמך בקרח, אני מר פיפי. אוקיי, עכשיו לא האמתה את החדשים. די, לך מפה. איך אני מפסיקה בהקלטה. אוקיי. נריה, אני לא בודק מה עברתי. אוקיי, יוטיוב. אוקיי, יוטיוב. אז עכשיו, ביי יוטיוב. אני מפסיק את זה. ביי יוטיוב. טוב משהו. די. סליחה על האיכות אבל זה מה שעשינו, זה היה המפורסם, שאני חושבים צעיר שם מים וזו הוכחה שאני בת ולא בן. בן לא יאי. היא טוב, אני לא בן. היא כן בן. אני לא. אוקיי. ביי. אני בן. ביי.